אם אתם עורכי דין, או נוגעים בתחומי המשפט, אתם מכירים את מחוז תל אביב והמרכז של לשכת עורכי הדין. אתם יודעים שהוא הראשון שהקים מדרשה למשפט מעשי. ולאורך כל השנה דואג לקדם מקצועית, להגן על עורכי הדין, ללוות, וגם לפנק מדי פעם. אבל רק פעם אחת בשנה המחוז מקיים אירוע שבגללו לשכות השופטים נסגרות. אולמות בית המשפט מתרוקנים, האקדמיה ננטשת, וכולם, אבל כולם, מגיעים לוועידת המשפט של מחוז תל אביב והמרכז. מקום שמכנס את מיטב הכוחות והמוחות. הזדמנות לפגוש, להתחבר, להתעדכן, לראות ולהיראות, וכמובן לקחת חלק בפאנלים על הנושאים הבוערים והמרתקים ביותר, עם המשתתפים הסוערים והמרתקים ביותר. בין הפגנה, עיצומים ושביתה, בואו לשמוע מי מפחד מוועדי עובדים. אחרי שכולם כבר דיברו על מעטפות, נדל"ן וטיסות, זה הזמן לדבר על הדחת ראש ממשלה מכהן והאם כדאי לאמץ את החוק הצרפתי. רגע לפני הבחירות המקומיות, עם רשימת מתמודדים מצטמצמת ורשימת נאשמים מתארכת, פאנל בנושא ראשי ערים בישראל תחת חקירה, הזיקה בין תרומות כספיות לשחיתות. במציאות השקופה בה אנו חיים, מהם יחסי הגומלין בין התקשורת למערכת המשפט? והאם האח הגדול מוגבל לערוץ 20? דיון על הזכות לפרטיות מול ביטחון הציבור והאזנות סתר. הכנס יועבר גם בשידור חי באתר וואלה. וכשהכנס נסגר, השנה נפתחת. טקס פתיחת שנת המשפט. בנוכחותם של עורך דין אפי נווה, יושב ראש מחוז תל אביב והמרכז, לשכת עורכי הדין בישראל, חברת הכנסת ציפי לבני, שרת המשפטים, דוקטור אשר גרוניס, נשיא בית המשפט העליון, עורך דין יהודה ויינשטיין, היועץ המשפטי לממשלה, עורך דין משה לדור, פרקליט המדינה, וגם וכמובן האורח החשוב ביותר, אתה. אז להתראות בוועידת המשפט 2013. מחוז תל אביב והמרכז, לשכת עורכי הדין בישראל.